שלום לכולם, כאן דוקטור יצחק דרימר. החוסר ודאות ממשיך, ומכינים אותנו לגל שני של קורונה. מה יש מאחרי זה, זה לא מעניין. מה שהכי חשוב כרגע בתוך כל זה, זה איך אנחנו מביאים אתכם בחזרה ליכולות שלכם, למערכת חיסונית שהיא חזקה, ולוודאות שלכם שבכל התהליך הזה שהולך לבוא אלינו מחדש, אתם הולכים להיות בסדר. אז מהתהליך אנחנו כבר לא חוששים. ומה אנחנו צריכים לעשות? בואו תראו משהו מעניין. קודם כל, להבין את הדבר הבא. רובכם ככולכם לא קנדידטים לבעיה הזאת שנקראת הווירוס הזה. האם הווירוס קיים? כנראה שכן. האם הוא מסכן את רובכם? ממש לא. תראו את מי הוא עלול לסכן. את האחוז הקטן שנמצא כאן בגיל מאוד מאוד צעיר, או את האחוז הקטן מאוד מאוד שנמצא כאן בגיל מאוד מבוגר. כל אלה, מכאן עד לכאן, שזה רובכם, רוב אלה שרואים אותנו כרגע, זה לא ייגע בכם. זאת אומרת, מה ניתן לעשות? מה הדבר העיקרי בעולם שמחליש מערכת חיסון של בן אדם? העיקרי, מספר אחד. צדקתם, המחשבה שלכם. האם המחשבה שלכם נמצאת בפחד? האם היא נמצאת בביטחון? האם היא נמצאת בידיעה, בוודאות או באי-וודאות? האם האי-וודאות מביאה אותה להורדת מערכת החיסון שלו, או הורדת הביטחון שלכם? או האם האי-וודאות עושה לכם שמח בחיים? אז למי שהאי-וודאות לא עושה שמח בחיים, בואו נעשה לכם קצת שמח בחיים. אז להבין דבר אחד, זה להבין את הדבר שנקרא הפחד הזה, ומה לעשות איתו. לא משנה אם הדבר אמיתי או לא, אם פחדתם, אם נבהלתם, זה הפך להיות אמיתי. תראו מה המוח שלכם עושה, אם נבהלתם. מוח, מדהים. המוח שלנו עובד לפי גלים. אם אתם נמצאים בגלים של פחד, שזה מייצר מה שנקרא גלי בטא, בין בינוניים לגבוהים, אתם מייצרים כימיקלים במוח שלכם ובגופכם, שבעצם הם מייצרים סטרס. סטרס מוביל אתכם למערך חיסוני פגיע. אז זה לא משנה מה יש בחוץ. זה לא משנה אם יש את הווירוס הזה, זה לא משנה אם יש את החיידק הזה, זה לא משנה אם יש איזושהי ידיעה אחת או אחרת, זה לא משנה מה יש. השאלה, איך לקחתם את זה? לקחתם את זה בפחד שמוביל למערך הורמונלי שפוגע במערך החיסוני שלכם? או שלקחתם את זה בשקט, בוודאות, יודעים לנהל את זה, לא חוששים, ואז הגלי מוח שלכם משתנים, נניח שלבטא נמוכה או לאלפא, נניח. ואז המערך החיסוני שלכם עולה. אתם הופכים להיות הרבה יותר עמידים, הרבה יותר מסוגלים להתמודד עם סיטואציה, לא משנה מה, אם זה וירוס, אם זה פיגוע או כל דבר אחר. אתם משנים את המחשבה שלכם, משנים את המקבילה ההורמונלית שלכם, ומעלים את המערכת החיסונית שלכם. זה כל המידע שאני רוצה לתת לכם היום. יום נפלא.